ברוכים הבאים חברים לעוד סרטון חדש שבו אני מדבר ונותן את הדעה והפרשנות האישית שלי. בסרטון הזה אני אדבר על 5 ליגיונרים בכירים שכבר כיכבו בליגה שלנו לא מעט שנים, אבל לא מצליחים להביא את היכולות שלהם לידי ביטוי בליגות השונות באירופה, ותן את דעתי על איכן עדיף לכל אחד מהם לחתום, לאיזו קבוצה כל אחד מהם הכי מתאים, מבחינה מקצועית כמובן, ואת האימור שלי איכן כל אחד מהם יחתום בסופו של דבר. אז לפני שניכנס לובי הקורה, אם עוד לא עשיתם את זה עד עכשיו, זה בדיוק הזמן, לחוץ על כפתור הלייק שממש נמצא מתחת לסרטון, ועל כפתור הרשמה להראות שנמצא גם כן ממש מתחת לסרטון מצד שמאל שלכם. זה מאוד חשוב ומאוד עוזר לי להבין אם אתם אוהבים את תוכן שאני יוצר כאן בערוץ. טוב, אז אחרי שלחצתם לכפתור הלייק בסרטון הזה ונרשמתם לערוץ, הגיע הזמן להיכנס לעומק הדברים, אז בואו נתחיל. השחקן הראשון איתו אני אתחיל הוא לא אחר מכוכב כלי התקשורת בשבועות האחרונים, עומר אצילי. שחקן הכנף הנהדר בין ה-27 הוא אחד הכוכבים הכי גדולים של ליגת העל מאז שפרץ לתודעה במדי ביתר ירושלים בעונת 2014-2015. במדי ביתר ירושלים יש לאצילי ברזומה 20 שערים ו9 בישולים ב-90 הופעות, ובמדי מכבי תל אביב, אליה הצטרף אחרונה לא מוצלחת בלשון המעטה בגרנדה הספרדית, הוא קבע 32 שערים והוסיף עוד 21 בישולים ב-90 הופעות גם כן, והוביל את הקבוצה לשתי אליפויות רצופות מרשימות במיוחד תחת ולדן איביץ'. לאחרונה עלה שמו של אצילי כמי שביקש מראשי הפועל ניקוסיה בה חתם בקיץ האחרון על חוזה עד קיץ 2022, ובמדי הכבש העונה 2 שערים והוסיף עוד 3 בישולים ב-13 הופעות בכל המסגרות. בתקשורת הישראלית וכן גם בתקשורת הקפריסאית שמו מקושר מאוד עם מכבי חיפה, וכמובן גם עם האקזיט המיתולוגית ביתר ירושלים, כשלפי הדיווחים הוא מאוד מאוד קרוב למכבי חיפה ואפילו נותן לה עדיפות על פני ביתר ירושלים. אז אחרי שנתתי ככה קצת רקע לגבי אצילי, הגיע הזמן שתן את הדעה שלי בעניינו. אצילי לאורך כל שנותיו בקריירה בליגת העל היה אחד משחקני הכנף הטובים ביותר, ובשנתיים האחרונות שלו במכבי תל אביב הוא היה לעניות דעתי לפחות השחקן הישראלי הטוב ביותר בליגה. כן, הטוב ביותר בליגה. למה? יש לו פשוט הכל מהכל, יש לו דריבל, יש לו רגל שמאל מפחידה, יש לו וויק פוט ברמה נהדרת, לו טכניקה, יש לו ראיית משחק, יש לו חוכמת משחק, יש לו קור רוח ברמה הכי גבוהה שיש בכדורגל הישראלי, והוא פשוט שחקן רע במובן הטוב של המושג. בנוסף לכל אלה יש לו אתיקה מקצועית מהגבוהות שיש בקרב שחקני כדורגל ישראלים, ותעיד על כך העובדה שהוא אחד ממחלצי הכדורים הטובים ביותר בליגה בשנתיים האחרונות, ואני מזכיר, מדובר בשחקן כנף. כמו כן, גם אחד השחקנים הכי אהובים ולדן איביץ', שהיה נוהג לספסל לא מעט כוכבים שלא ענו לדרישות המקצועיות ההגנתיות שלו בתקופתו במכבי תל אביב. אחד במצב את עצמו בסופו של דבר בביתר ירושלים בחלון העברות האחרון של ינואר 2020, בדיוק מהסיבה הזאת. אז כן, אצילי הוא לא רק וירטואוז עם הכדור, הוא גם וירטואוז בלי הכדור. גם הבנת המשחק שלו והתנועה ללא כדור וגם העבודה הגנתית הפשוט אדירה שלו הופכות אותו לחלום הרטוב שלו מהתועדים בליגה. אם לפני שנה היו אומרים לאוהדי מכבי חיפה ולאוהדי ביתר ירושלים שהם יכולים לקבל בעוד שנה מאותו זמן את עומר אצילי, הכוכב הכי גדול של ליגת העל, שעלה לפני 3 שנים למיץ' גולדהר ומכבי תל אביב מיליון יורו בחינם, הם כנראה היו צוחקים לי בפנים. לקבל שחקן ברמה של עומר אצילי זה הזדמנות של פעם באף פעם. בנוגע לפן המוסרי, שאני קורא המון ככה בכלי התקשורת ובכלל ברשתות החברתיות, אני לא עורך דין ואני גם לא מתיימר להיות, אבל התיק נגדו נסגר לחלוטין, ובית המשפט מכיר בעובדה שאצילי לא ידע על הגילאים של אותן נערות. עניין הבגידה שלו באשתו זה עניין שלהם, ובינינו בליגה הזאת היו לא מעט סיפורי בגידות לאורך השנים, ואף אחד לא אמר על זה דבר. בשורה התחתונה, אצילי נקי, ומי שתיקח אותו תרוויח שחקן שובר שוויון במלוא מובן המושג לשנים ארוכות. מקצועית, אצילי מתאים גם למכבי חיפה וגם לביתר ירושלים, שלשתיהן אין שחקן קו ימין ברמה מספיק טובה, עם כל הכבוד לג'רון שרי שמשחק בעמדה שלא טבעית לא כרגע, ולעידן ורד. אם עומר אצילי שואף להישאר ברמות הגבוהות ולעשות את מה שעשה בשנתיים הקודמות, שזה לקחת את אליפות המדינה, הייתי מייעץ לחתום למכבי חיפה שנראית נהדר עד כה העונה, בניגוד לביתר ירושלים שעדיין די קרובה יותר לקו האדום מאשר למקום הראשון, נכון ליום הקלטת הסרטון, וייקח לה עוד עונה או שתיים של בנייה כדי להיות שם במכבי חיפה ומכבי תל אביב. אני לגמרי מרחם על ההגנות שיצטרכו לנסות ולשמור את כף קדמי שמורכב מדולף חזיזה בכנף שמאל, אצילי בכנף ימין, שרים מתחת לחלוץ ורוקביצה בשפיץ. יש במכבי חיפה שחקנים שמתאימים לסגנון של אצילי והוא להם, ואני חושב ששידוך שלו למכבי חיפה יכול לקרב מאוד את האליפות לכרמל אחרי עשור של אכזבות. האימור שלי יחתום במכבי חיפה. השחקן השני הוא בן סער, החלוץ בן ה-31 שעבר בלא פחות מ-17 קבוצות בקריירה. הוא עוד שחקן שעשה את הדרך מישראל לקפריסין וחתם כמו עומר אצילי לשנתיים בהפועל ניקוסיה, אחרי 5 עונות, 3 אליפויות, גביע המדינה 1, תואר אלוף האלופים וגם תואר מלך השערים במדי בהפועל באר שבע. בא
בה כבש לא פחות מ-72 שערים והוסיף עוד 12 בישולים ב-200 הופעות. העונה יש לסער שער אחד בלבד ב-12 הופעות בכל המסגרות, ונראה שכל הדרכים מובילות חזרה לארץ. בליגת העל אין לסער עונה אחת בה לא כבש מספר דו ספרתי של שערים, ואין ספק שהוא אחד החלוצים הטובים ביותר בישראל בעשור האחרון. נכון ליום הקלטת הסרטון הזה, שמו של סער לא עלה עדיין כמועמד לקבוצה כזו או אחרת באופן רציני, אבל אם אני צריך לתת את הדעה שלי, סער מאוד מתאים לבית"ר ירושלים שמשוות מאוד לחלוץ 9 קלאסי שיכול לנפק לה את המספרים שהיא מחפשת מירדן שואה ועדיין לא מקבלת ממנו. שואה מעולם לא היה חלוץ 9 קלאסי, ויש ממנו רב ציפיות פשוט בלתי אפשרי למלא תפקיד שהוא מעולם לא מילא. בתקופה טובה שלו בבני יהודה, שואה כזכור שיחק ליד שחקני כנף מהירים כמו צ'יבוטה, דולף חזיזה, שי קונסטנטין שהיה עולה להתקפה כמגן מצד ימין, וגם יובל אשכנזי שהיה עושה את הכניסות הקלאסיות שלו מקף שני. ראינו קרוב במכבי חיפה איך שואה נראה כשהוא צריך לשחק מול קבוצות שהן מצופפות. מהסיבה הזאת הייתי מביא לבית ירושלים את בן סער, חלוץ מוכח עם ניסיון עשיר בליגה, בנבחרת ובאירופה, שיכול לשדרג את ההתקפה חסרת המחץ של ביתר שכובשת, נכון ליום הקלטת הסרטון הזה כזכור, רק שער אחד בממוצע למשחק. עוד אופציות שמתאימות לבן סער מאוד לדעתי הן איחוד מחודש עם ברק בחר מכבי חיפה שמחפשת נואשות חלוץ מחליף לניקיטה רוקביצה, וכמובן גם להפועל תל אביב שאולי הקבוצה שהכי זקוקה לו בליגה. הסיבה היחידה שלא ציינתי את שמה קודם לכן במקום ביתר ירושלים היא מכיוון שאני לא בטוח אם הוא ירצה לחתום בקבוצה שעתידה בליגת העל מוטל בספק כבד בעונה הבאה. אם הניסנובים יוכלו לשכנע את בן סער להגיע חזרה להפועל תל אביב, הסיכוי של הפועל לשרוד בליגה יגדל משמעותית, מעבר לעובדה שיהיה מדובר בקאמבק עוד מאוד מרגש. הימור שלי הוא שאם אכן בן סער יחליט לחזור לישראל, לפי דעתי הוא יחתום בהפועל תל אביב, כן דווקא בהפועל תל אביב, אם כי מקצועית הוא מתאים מאוד גם לה וגם לבית ירושלים יותר משאר הקבוצות בליגה. השחקן השלישי הוא חתם עבד אל חמיד, הבעלם שמשחק גם בעמדת המגן הימני, בין ה-29 של סלטיק, וללא ספק אחד השמות הכי חמים של חלון העברות, והשמועות סביבו לא מפסיקות לזרום מכל כיוון. אלחמיד חתם כזכור בקיץ לפני כשנה וחצי בקבוצת הפאר סלטיק, אחרי שנתיים בהפועל באר שבע, ובמדיה לקח גם אליפות אחת שהיא האחרונה בשושלת של ברק בחר. בשנה וקצת שלו בסלטיק אלחמיד בישל 7 פעמים ב-29 הופעות, שזה מספר יפה לכל הדעות. בסלטיק אגב הוא משחק בעיקר כמגן ימני, יש לו יופי של טכניקה בקרוסים שלו, יש לו דריבל נהדר, מהירות מצוינת, מימדים פיזיים חריגים בנוף הישראלי, וגם בנבחרת ישראל הוא הצליח להביא את היכולות שלו לידי ביטוי, ואפילו נדרש לא פעם לשחק כמגן שמאלי או כבלם שמאלי במערך 5-3-2. אז לאן הוא צריך להגיע? לפי השמועות, הקבוצות הרציניות ביותר להביא אותו הן מכבי חיפה והפועל באר שבע. כשפורסם לראשונה שהוא ביקש מראשי סלטיק לעזוב חזרה לישראל, קפצו לראש שלי 3 קבוצות, מכבי תל אביב עם הגנה הגרועה שלה, מכבי חיפה שמשוועת למגן ימני שיחליף את מבוקה שאמור לעזוב בינואר הקרוב, וביתר ירושלים שאחרי הסכם הרכישה החדש שלה אמורה להביא ביום מן הימים שחקן ערבי ראשון לקבוצה. הפועל באר שבע מבחינתי הייתה בגדר אין סיכוי, ימי אלונה ברקת תמו, ואיתה גם הכסף הגדול שהיה במועדון, בטח לנוכח הסכומים שנכתבו בכלי התקשורת, שהם השאלה בחינם לחצי עונה עם סעיף רכישה חובה בתום העונה על סך 2 מיליון דולר, סכום דמיוני עבור הפועל באר שבע של עידן פוסט ברקת. עם זאת ולמרות זאת, הפועל באר שבע עדיין המועמדת המובילה לצרף אותו נכון ליום הקלטת הסרטון הזה. למרות הפרסומים הללו, אלחמיד חייב לבחור או במכבי תל אביב, ככה לפי דעתי לפחות, בה יוכל לפתוח על חשבונו של הרננדס, או במכבי חיפה, בה הוא לא רק ישחק בקבוצה שרצה לכל התארים, אלא גם ישחק כשחקן בנק בהרכב, שחקן משמעותי מאוד בהרכב של מכבי חיפה, בניגוד למצב שבו אם הוא יחתום במכבי תל אביב, הוא יצטרך להתמודד על מקום בהרכב. באר שבע זה אולי קאמבק מרגש, אבל לא כזה שישדרג את הקריירה שלו. בגילו אלחמיד צריך וחייב לשאוף להיות בקבוצה עם ימרות לזכות בכל התארים בכל עונה, ולצערי באר שבע לא עונה על הקריטריון הזה, ולא בטוח שהיא גם באמת צריכה אותו לאור העומק שלה בבלמים. לו הייתה מיגל ויטור, שכשהוא בריא הוא בלם נהדר, וכמובן גם שיר צדק, וגם ארואן קאבה, שעושה עונה עבודה נהדרת כבלם שלישי במערך 3 הבלמים. אז אם אני צריך להחליט מקצועית איפה הכי נכון הוא לחתום, הקבוצה הראשונה היא מכבי חיפה שמחפשת מגן ימני שיחליף את מבוקה, והקבוצה השנייה, מכבי תל אביב, שצריכה עוגן יציב בהגנה שלה על מנת להפוך את המצב הקיים ולהתעמד למכבי חיפה בצמרת הטבלה. האימור שלי הוא שאם אלחמיד יחזור בסופו של דבר לארץ, יהיה להפועל באר שבע, למרות הדעה המקצועית שלי. השחקן הרביעי הוא סמל צהוב וחברו של עומר אצילי לפרשת הקטינות, דור מיכה. הקפטן הצהוב נאלץ גם הוא לעזוב את מכבי תל אביב ולחתום בקבוצה הבאי השכן. מיכה, שחתם באנורטוזיס עד קיץ 2022, שיחק עד כה 11 משחקים וכבש רק שער אחד העונה במדי הקבוצה. הסמל הצהוב כחול, ששיחק לאורך כל הקריירה שלו רק במדי מכבי תל אביב, הוא ללא ספק
כאחד ממוחות הכדורגל הכי מבריקים שהיו בליגה בעשור האחרון, ולמי ששכח הוא נבחר לשחקן העונה בסך הכל לפני קצת יותר משנה אחת, כשהוביל את החבורה של ליביץ' לתואר ראשון אחרי 3 עונות ללא תואר האליפות, שבהן זכתה הפועל באר שבע כאמור. במדעי האלופה יש לו 40 שערים ו-76 בישולים ו-365 הופעות בכל המסגרות, ומי שתזכה בשירותיו של מיכה תקבל שחקן סופר רעב וסופר יצירתי בעלות כמעט אפסית, אם לא ממש אפסית, הוא בגיל טוב 28. השם שלו כבר שורבב עם לא מעט קבוצות גדולות בליגה, כלומר מכבי חיפה, הפועל באר שבע, ביתר ירושלים ואיך לא, כמובן גם מכבי תל אביב, שאוהדיה גם פתחו עצומה קוראת לגולדהר להחזיר את הבן העובד הביתה, כך לדבריהם לפחות. כמו אצילי, גם מיכה יצא נקי בפרשת הקטינות, ואין מניע שיחזור לשחק בארץ בכל קבוצה שתחפוץ בו והוא בא. מבחינה מקצועית, מיכה יכול להתאים לכל הקבוצות אותן נזכרתי קודם, כשלכולן חסר איזשהו ברק וניצוץ מסוים. במכבי חיפה אין מחליף אמיתי לצ'רון שרי, בביתר ירושלים אוחנה יותר ביציע מאשר על הדשא, ובמכבי תל אביב לא מקבלים את מה שחשבו שיקבלו מדן ביטון עד כה, ומיכה יכול להוסיף עוד מימד של יצירתיות שחסר מאוד לקבוצה, ויכול להוות אפילו סוג של גיים צ'יינג'ר מהספסל, או אפילו מרכב על חשבונו של דן ביטון, או אולי אפילו לצידו, שכן ביטון משחק לא מעט פעמים עונה על קו ימין. בהפועל באר שבע אין קשרים יוצרים מלבד ג'וסווה. אם אני צריך להמר על הקבוצה שבה יחתום מיכה בינואר הקרוב, קשה לראות איך הקמבק המרגש של מכבי תל אביב קורם עור וגידים לנוכח ההתעקשות של גולדהר להשאיר את מיכה מחוץ למועדון. ולכן, מי שלדעתי תחתים אותו היא דווקא ביתר ירושלים, שרוצה רכש שישכיח לעולים שלה את ההפסד המסתמן של אצילי למכבי חיפה, וחוגג שואף שחקנים קסם ברגליים, ולא יסס להביא את מיכה למרות הפרשה ההיא. כזכור, חוגג התעניין מאוד באצילי עוד כשהפרשה הייתה בשיאה בקיץ האחרון, ואם הוא התעניין בזמנים כאלה, כששחקן היה עוד מעורב בפרשה, לפני החלטת בית המשפט, אין סיבה שהוא לא יביא שחקן אחר שהיה מעורב באותה פרשה, אחרי ששמונו כמה אשמה. ועכשיו לשחקן האחרון, וכנראה גם הבכיר ביותר מבין החמישה, ערן זהבי. כן, כן, ערן זהבי. אותו אחד שלא הפסיק לקרוא רשתות בליגת העל ובליגה הסינית, וכמובן גם במדעי הנבחרת, חתם בקיץ האחרון בפס ואיינדובן ההולנדית, ואיך נאמר בעדינות, עד עכשיו זה לא זה. הפנומן שהפציץ 122 שערים ב-157 הופעות במכבי תל אביב, ועוד 103 שערים ב-117 הופעות במדעי גואנג'ו הסינית, קיווה שסוף סוף הוא יוכל להוכיח לכל הספקנים שיכול להצליח גם באירופה. אז כמו שכבר אמרתי קודם, עד עכשיו זה לא זה, ממש לא זה. ב-10 הופעות במדעי איינדובן, זהבי מצא את הרשת רק 3 פעמים, והביקורות עליו בהולנד לא פוסקות. למרות הפתיחה הלא טובה שלו בהולנד, אני דווקא כן חושב שזהבי יכול להצליח שם. מי שרואה את המשחקים של איינדובן בטח רואה שהוא משחק עם המון שחקנים צעירים מוכשרים מאוד, אבל יחד עם זאת גם מאוד חסרי ניסיון, דבר שפוגע מאוד במשחק הקבוצתי של הקבוצה, ובאופן ישיר בעקבות כך גם בערן זהבי. השמועות על חזרה לארץ כבר החלו, והקבוצה שהוזכרה כמעמדת לקלוט אותו היא איך לא מכבי תל אביב. אז נכון, למכבי תל אביב אין צורך אמיתי בחלוץ נוסף, לאור צירופו של פשיץ' בחלון העברות האחרון, מסתמן כחלוץ איכותי, וגם צריך עוד זמן כדי לתת יותר מספרים לאחר ירידה ביכולת שלו במשחקים האחרונים. אבל לזהבי אתה פשוט לא יכול להגיד לא. זהבי כמו אצילי הוא בדיוק מה שנקרא שובר שוויון בליגה הזאת. אחד שיכול להפוך קבוצה מקבוצה טובה לקבוצה קטלנית, לקבוצה דורסת. על התאמה שלו לקבוצות אחרות אין מה לדבר בכלל, כי אם הוא יחזור לארץ ביום מן הימים, זה יהיה ככל הנראה למכבי תל אביב, איתה הוא זכה ב3 אליפויות. מה גם שהוא פשוט מסוג השחקנים שמתאימים לכל קבוצה. אבל לנוכח העובדה שאני לא רואה אותו משחק במקום אחר בארץ, אני לא רואה סיבה להרחיב על התאמה שלו למועדון כזה או אחר. האימור שלי הוא שבסופו של דבר זהבי יישאר בפס ואיינדובן לפחות עד תום העונה הזאת, ולא יעזוב אותה כבר בחלון העברות הקרוב. טוב, אז תודה חברים שהייתם איתי, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, ואם עוד לא עשיתם את זה בתחילת הסרטון או לפני כן, זה הזמן ללחוץ על כפתור הלייק ולהירשם לערוץ אם אתם רוצים עוד תוכן כזה בהמשך. אם יש לכם הצעות לסרטונים נוספים, אתם תמיד יותר ממוזמנים לשתף איתי בתגובות כאן למטה. אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, נתראה בסרטון הבא.